שמחים לפתוח את המושב הראשון של הכנס הראשון, רגולציה כלכלית ואכיפה אזרחית. את שני המכובדים על הבמה הציגו, אני אציג שוב עורכת הדין נוגה רובי שלנו, שעבר היועצת המשפטית של משרד התקשורת, ודוקטור רלי לשם. נתחיל באיזושהי שאלה כללית ברשותכם. יש מי שאומר שההחלטות של הרגולטור משקפות שהן... עניין מקצועי מובהק, משקפות מדיניות כלכלית, צריכות לשקף בעצם את המדיניות של המשרדים, את המדיניות של הממשלה, ולא מצריכות התערבות שיפוטית, אלא אם כן קורה משהו חריג, אלא אם כן יש עיוות, אלא אם כן יש פגיעה חוקית במעמד של מי שההחלטות האלה נוגעות אליו. מסכימים? <coughs> קודם כל אני רוצה לברך את עמותת הצלחה, ש... אני רואה את העבודה שלה במהלך עשר שנים האחרונות, גם בתוך הממשלה וגם מחוץ לממשלה. יש המון, אני אגיד במילה, רק יש המון עמותות והמון עבודה במגזר השלישי שהיא מאוד חשובה בתחום של רווחה וביטחון תזונתי ותעסוקה, אבל יש מעט עמותות שעוסקות ברגולציה הכלכלית ועוסקות בזה באופן כל כך מקצועי, גם בהיבט הכלכלי וגם בהיבט המשפטי. העמותה הגבירה מאוד בעיניי את השקיפות בתוך העבודה של משרדי הממשלה, את החשיבה, היא מאוד מאתגרת, והרבה ברכות לעשר שנים. זהו, שתמשיכו ככה. טוב, אז בעצם השאלה שאתה שואל מתייחסת ליכולת לבקר לבקר רגולציה, רגולציה כלכלית. כשאני חושבת שיש כאן שתי דלתות מאוד שונות, וזה מתחבר לדברים שאמרה כבוד השופטת רונן, יש הליכים אזרחיים שתכף נדבר עליהם, ויש הליכים מנהליים, עתירות לבג"ץ. כשמדובר בעתירות לבג"ץ, אין באמת ביקורת שיפוטית על החלטות רגולטוריות כלכליות. יש, יש ביקורת שיפוטית בתחומים אחרים של המשפט המנהלי. זה יכול להיות גדר שהביקורת שם מוגבלת, אבל אולי קיימת, זה יכול להיות רישום לבתי ספר, זה יכול להיות סל בריאות, אבל ככל שמדובר ברגולציה כלכלית, הביקורת השיפוטית מאוד מצומצמת, והיא מצומצמת בעיקר לעטיפה, לאופן שבו, לפורמליסטיקה, לאופן שבו התהליך המנהלי מתנהל, יש שימוע, אין שימוע. יש פרוטוקול, אין פרוטוקול, שמעו את הצדדים, נתנו מספיק זמן, בית המשפט... זאת אומרת להליך ולא למהות. נכון, בית המשפט, וזה נותן אגב שקט נפשי מאוד גדול לרגולטורים, מכיוון שרגולטורים יכולים לעשות פעולות קיצוניות, פעולות קצה, החלטות טובות, לא טובות, זה לא משנה אם העטיפה היא עטיפה טובה, הסיכוי שיפגעו בהליך הרגולטורי הוא סיכוי, הוא סיכוי מאוד נמוך. המינונים נכונים? היום המסגרת הזו שאת מדברת עליה בעינייך היא מידתית, היא נכונה, או שצריך כאן שינוי בעניין הזה? אני חושבת שיש פער מאוד גדול בין ההתערבות, הביקורת השיפוטית בהליכים האזרחיים, בעיקר בתובנות ייצוגיות ותובנות נגזרות. אני חושבת שהאבסורד המאוד גדול הוא בא לידי ביטוי במתווה הגז. במתווה הגז הייתה, הייתה עתירה למתווה הגז, פסק דין של 180 עמודים, בסופו של דבר בית המשפט לא מתערב, אומר אני לא מסוגל להתערב במחירים שנקבעו על ידי המדינה, אושרו על ידי המדינה, יודו על, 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 על ידי המדינה, אבל כשמדובר בהליך אזרחי של תובנה ייצוגית ואותו נושא ממש מגיע לבית המשפט העליון דרך אה, ברה, אומר בית המשפט העליון, רגע, כאן זה סיפור אחר, כשמדובר בתובע ספציפי, על אף שזה רק בעיניים שלו, על אף שזה לא מאפשר לי לראות את התמונה בכללותה, אותו בית משפט שאמר, אי אפשר להסתכל על מתווה הגז רק מהעיניים של המחיר, יש לו ארבע רגליים להסדר הזה, כל רגל שנוציא תמוטט, פתאום אומר, זה בסדר גמור, ניכנס למרץ, ניכנס למהות, אני חושבת שהפער הזה בין ההליך האזרחי המאוד... פולשני ומתערב, כמו בתוונה הייצוגית בעניין של המחירים של תנובה או במתווה הגז והיעדר ההתערבות הכמעט מוחלט כשמדובר בבית משפט מינהלי, בבג"ץ, הוא פער לא נכון, הוא יוצר ארביטראז' רגול, רגולטורי לא טוב. לדוגמאות? קודם כל גם אני רוצה לברך את עמותת הצלחה, גם בגלל עבודה המצוינת שהם עושים וגם בגלל הפרנסה שהם נותנים לי כעורך דין, שהיא חשובה לא פחות, אבל בצד היה... ההערה הזאת, אני חושב שאנחנו כמי שמייצגים בדרך כלל את התאגידים הגדולים נתקלים בהרבה מאוד סוגים של הליכים כשאנחנו עומדים מול סוגים שונים של עורכי דין נקרא לזה ואין ספק שעמותת הצלחה היא מהיריבים היותר ראויים ועניינים שאנחנו נתקלים בהם ואני באופן אישי מאוד מעריך את העבודה שלהם, הלקוחות שלי לפעמים קצת פחות Ee, בשאלה שאתה שאלת, בסופו של דבר, הביקורת השיפוטית על הרגולציה בארץ היא בעייתית. צריך לזכור שבבסיסה של, של השיטה צריך להיות check and balances בין הרגולטור לבין שאר הזרועות השלטון, ופה השאלה אם בתי המשפט באמת עושים עבודה ראויה בביקורת ובפיקוח על רגולציה. נכון שרגולציה מבטאת מדיניות שלטונית, אבל עדיין היא נתונה וחייבת להיות נתונה לביקורת שיפוטית, לא רק מהצד של הגנה על האזרח והאינטרסים של האזרחים, אלא גם מה, מהצד ומההגנה של אינטרסים של גופים גדולים שרגולציה לפעמים פוגעת בהם. אני רק כדוגמה אתייחס לנושא שהוא נושא חם מאוד היום, אני לא אתייחס לצד החם שלו, שזה מה שנקרא השוק הסיטונאי של בזק, שכידוע לכם משמעותו העמדת הרשת הגווית של רשת לרשות המתחרים. אני עוזב כמובן את זה שזה חלק מתיק 4000 ומתייחס לאספקטים הרגולטוריים של זה. ברגע שהחליט המחוקק להעמיד את הרשת של בזק לרשות המתחרים, הוא היה חייב גם לקבוע שבזק תהיה זכאית לקבל תשלום מהמתחרים, ודרך אגב מדובר גם ברשת של הוט לעניין הזה. המתחרים צריכים לשלם תמורת קבלת האפשרות להשתמש ברשת שנפרסה מאמצעיו העצמיים של גוף. אז בזק הוא גוף שהיה פעם של כולנו, אבל הוט היא בוודאי גוף פרטי, ולכן אם רוצים להשתמש בתשתיות שלה צריך לשלם. התשלום נקבע במסגרת הרגולציה. זאת אומרת, פה מדובר בתשלום שמצד אחד רוצה הרגולטור שהוא יהיה נמוך ככל האפשר על מנת להגביר את כושר התחרות של אותם גורמים שהשתמשו ברשת, מצד שני חברת הוט וחברות בזק מעוניינות שהתשלום יהיה גבוה וישקף את מה שלדעתן הוא השווי הכלכלי. של הרשת הזאת. במקרה הזה הליך של שימוע אה, הזה, לא, מס, לא מספק? בוודאי, אבל צריך לזכור שאתה מקיים שימוע מול רגולטור, ורגולטור יש לו את השיקולים שלו והאינטרסים, והאינטרסים נקרא לזה שלו במובן מסוים, על מנת לקדם מדיניות מסוימת שהשר יתבע. עכשיו המדיניות הזאת לא בהכרח תואמת קרונות יסוד כמו חופש הקניין, העובדה שמשתמשים בסופו של דבר עדיין ברכושו של אדם על מנת להנות את יריבו, ופה יש מתח בין, בין זכויות שונות שלא בטוח שהרגולטור נתן להם את המשקל הראוי. עכשיו בעניין הזה הוגשו עתירות לבג"ץ, ופה יש לנו את אחת הבעיות הגדולות שלנו במשפט הישראלי. שבנושאים מסוימים הוא כמובן יתרון גדול, והיא העובדה שאנחנו אולי המדינה היחידה בעולם שבית המשפט העליון שלה משמש ערכאה ראשונה ללא מעט הליכים. יש מדינות שבהן בית המשפט העליון הוא ערכאה ראשונה על הליכים מאוד מצומצמים, כשהם הליכים קונסטיטוציוניים דרמטיים. אצלנו המון הליכים נפתחים בבית המשפט העליון קרקע ראשונה. כולנו יודעים שלבית המשפט העליון אין כלים אמיתיים להתמודד עם שאלות מורכבות, כלכליות, עסקיות, מדעיות. ולכן הנטייה שלהם היא כמו שלא ש... שלא לדבר על, על זמן. שלא לדבר על זמן. אין חקירות בבית המשפט העליון, mm -hmm. ולכן מטבע הדברים הכל נעשה על פי ניירות. אם בית המשפט העליון היה... נכנס לעומקן של השאלות הכלכליות ועסקיות שעומדות על הפרק, הוא היה קורס, גם ככה הוא קרוב לזה מבחינת העומס שמוטל לשופטים, ונוגה צודקת. התוצאה היא שהם עוסקים במעטפת. זאת אומרת, המשמעות היא שיודעות גם, יודעים הרגולטורים, שבסופו של דבר בג"ץ לא ייכנס לעומקם לעומקן של השאלות העסקיות הכלכליות שהן הרבה פעמים מאוד רלוונטיות לרגולציה כן. והתוצאה היא שהם למדו גם כן איך לעסוק במעטפת, לטפל בה, לצבוע אותה ולהציג אותה באופן שלמעשה הביקורת לא תהיה אפקטיבית. רצית להגיד משהו בעניין הזה? אני רוצה להוסיף לדברים של, של רלי. אני חושבת שהדוגמה שה, של בזק היא דוגמה טובה ובכלל הפסיקה בתחום התקשורת היא פסיקה שהיא תמיד מחדשת והיא סוג של איזשהו מצפן לפסיקה וגם לחקיקות שבאות אחריה מכיוון שהן מערבות הרבה פעמים שאלה של קניין ושל עיסוק ושל תחרות אבל צריך להשלים עם זה שאין זכות קניין יותר וזכות לחופש עיסוק לחברות בעלות רישיון כשהמדינה קובעת רגולציה מכוח הרישיון שלהם זה נדון בפסק דין של איגוד הבנקים ב-2006 ואחר כך בפסק דין של DBS חיות קובעת במפורש שבהמשך לחקיקה פוליטית לחלוטין, מנוגדת שום היגיון, שערוץ 9, הערוצים היהודיים, ערוץ 9 זה הערוץ בשפה הרוסית, יוכל לעבור ללא שום תשלום על התשתית של חברת יס. התרה חברת יס בעתירה המוצדקת ביותר שיכולה להיות, שאומרת זה קניין שלי, מה אתם, למ, למה שהשתמשו בקניין שלי בחינם, הראתה אה, שההליך החקיקתי היה פגום מיסודו, הכל היה נכון. אומרת השופטת חיות, בפסק דין של פה אחד, אומרת קניין לחברה בעלת רישיון שההוראות ייתנו לה מכוח רישיונה? בספק, וגם אם כן, זה קניין מוגבל, זה קניין חדש. אני חושבת שאנחנו, מהצד של המגזר הפרטי, צריכים להשתחרר מהחשיבה שבית המשפט או הרגולטורים ישנו את עמדתם, או ייתנו קביעות מכוח פגיעה בקניין או פגיעה בעיסוק. לחברות שהן בעלות רישיון. ואותו דבר בעניין של בזק. בזק היא חברה בעלת תשתית, אבל התפיסה של המדינה, והיום כבר גם התפיסה של בית המשפט בהרבה מאוד מקרים, זה לראות את התשתית הזאת כתשתית מעין ציבורית. נכון, לא נכון, מוצדק, פוגעני, יכול להיות. זה המצב, זה חלק מהסנטימנט הציבורי, שהוא המשך למחאה של 2011, לחוק הריכוזיות, לחוק המזון, לרפורמה בסלולר, אבל זה המצב המשפטי. אתם לוקחים שני מקרי בוחן, ואני רוצה לקחת את זה דווקא להרחיק משם, לדוגמאות אחרות שבהן בג"ץ כן שרטט באופן מאוד מעניין את המנדט שלו. ניקח דוגמה ראשונה את הסיפור האחרון עם מיסוי על דירה שלישית, שבעצם העתירה מתקבלת לא על המהות, אלא על אופן החקיקה. כלומר, הביקורת של בג"ץ, שהורה על ההקפאה, שבעצם בסופו של דבר הביאה לביטולו של החוק הייתה... על זה שההליך החקיקה בוצע בצורה של מחטף ולא בצורה שרצויה במקרים כאלה. שני זה כמובן מתווה הגז, שבג"ץ בעצם מקבל את העמדה האחת המאוד ספציפית שנוגעת לפסקת היציבות, שנוגעת בעצם ליכולת לכפות על ממשלות עתידיות גם את המתווה הקיים. ובשני המקרים האלה אנחנו רואים החלטה שנוגעת לפרוצדורה, אבל בסופו של דבר משנה גם את המהות. Uh, אתה, אתה נותן דוגמאות למעשה של התערבות בחקיקת כנסת, שזה... Uh, עם משמעויות כן, כלכליות. כן, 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 ברור. שזה uh, אולי פחות בתחום הרגולציה ויותר בתחום של האיזון בין בתי המשפט לבין הכנסת. אתה צריך לצרף לזה לדעתי חוק שלישי, uh, והוא חוק הגבלת השכר במגזר הפיננסי, uh, שבו אנחנו uh, הראשונים ב... בעולם, היחידים בעולם, אף אחד לא הלך בעקבותינו. לי היה את הכבוד לייצג את איגוד העונג, לייצג שם את איגוד הבנקים בעתירה לבג"ץ, כאשר היה די ברור שאנחנו מטפסים בעלייה כנגד סנטימנט ציבורי מאוד בולט, שתמך תמיכה ציבורית מאוד רחבה, כמובן, כמובן, כמובן בהגבלות האלה. זה, האמת היא שלמשל, וזאת פה השוואה, אני חושב שהיא מעניינת, הטענות על הפגמים בהליך החקיקה בחוק הגבלת השכר במערכת הפיננסית לחוק המיסוי דירה שלישית היו די דומים. מה שהיה בג, גם בהגבלת השכר בבנקים מדובר בתיקון שעבר תוך כחצי שעה בזמן הפסקת האוכל של הוועדה ששינה את חוק הגבלת השכר מן הקצה אל הקצה והעביר אותו מחוק שבו אם חרגת בשכר בסך הכל איזה השפעות מסויות, מסויות על הבנק לחוק שקבע למעשה תקרת פלדה בלתי עבירה גם בחוק מיסוי דירה שלישית, <אח> הרואים היו דומים, אבל חוק מיסוי דירה שלישית היה חוק שהציבור לא נעמד מאחוריו, לעומת זאת חוק הגבלת השכר בבנקים, הציבור עמד מאחוריו כי בנקאי שותת דם הוא בעיני הציבור בנקאי טוב. אז אלה אני חושב דוגמאות מצוינות להראות שקודם כל האווירה הציבורית והתחושה של הציבור הם לצערנו או לשמחתנו, תלוי איך מסתכלים על זה, אינד, מדד מאוד משמעותי בסופו של דבר בדרך שבו מתמודדים בתי המשפט עם סוגיות אקטואליות אה, שעומדות בפניהם. אני חושב שמתווה הגז הוא גם דוגמה לכך שבגלל המחלוקת הציבורית המשמעותית, בגלל השאלות שמצד אחד עומד הציבור, מצד שני עומדים הטייקונים, הגופים הגדולים, הנכונות של בג"ץ להיכנס לדברים הייתה, הייתה יותר, יותר עמוקה. כך שזה באמת מביא אותנו לנושא שעליו לדעתי צריך לקיים כנס בפני עצמו, וזאת השאלה של השפעת האווירה הציבורית, המחאה החברתית, על תהליכי ה... אלא תהליכים המשפטיים. אה, אגב, זה אתה חושב זה... שצריך, זאת אומרת, צריכה כאן איזושהי התכתבות, נקרא לזה ככה, בין אה, ההליך לבין אה, הלכי הרוח? השאלה מורכבת, אני חושב שאין שום ספק שבתי המשפט צריכים לשמוע, ל... נקרא לזה, ל... לרחשי הציבור הכלליים, לא רחשי הציבור בקשר למקרה ספציפי, משום שברגע שבתי המשפט מהווים שבשבת של דעת הציבור במקרה קונקרטי, עשיית הצדק נפגעת דרמטית. אבל כשיש למשל מחאה חברתית שמייצגת תנועה, מהלך, ש... עובר לכל אורך ורוחב השדרות החברתיות במדינת ישראל ומהווה ללא ספק נושא משמעותי מאוד שמשקף שינוי בדרכים, בוודאי בתי המשפט צריכים להתייחס לזה ואני חושב שאפשר לראות בצורה בולטת פסיקות שמושפעות מהקו הציבורי הזה. השאלה היא האם, נקרא לזה, רחשי הציבור הם צריכים להיות בסיס לסטות מעקרונות יסוד שלנו של השיטה, זכות הקניין, חופש העיסוק וכיוצא באלה דברים. האם אנחנו יכולים לאפשר מצב שבו דף, רק בגלל שגוף הוא תאגיד גדול, הזכויות שהיו יכולות להיות לו, לו לא היה גוף קטן, לא הייתם נרמסות חס וחלילה, אבל מופחתות או מתעלמים מהן לעתים, זה בהחלט מצב שהוא בעיני לא נוח, אסור. שרחשי הציבור, עמדות ציבוריות, יגרמו לכך שאנחנו נתעלם בסופו של דבר מהמערך, מהמארג של הזכויות המשפטיות היסודות שמחזיקים את השיטה שלנו. הזכרת אתמול בשיחתנו את בחינת תעריפי החלב. מה המסלול המתוקן שצריך להיות במדינה כמו מדינת ישראל, שבה מחליט הרגולטור לפקח? נעזוב רגע דוגמאות ספציפיות. שמחליט לפקח על מחירים ונאמר ששימוע לא מתקבל, עמדת, עמדתכם לא מתקבלת, מה צריך להיות השלב הבא? טוב, אני רוצה רק להגיד מילה בקשר לדברים שרלי אמר. בסוף משפט זה שיקוף, שיקוף של ערכים חברתיים ומשפט משקף מערכת יחסי כוחות בתוך החברה וכשמתגלגלת התובנה שמערכת יחסי הכוחות בין מפוקח למפקח הם שונים ממערכת יחסי הכוחות בין אזרח שהוא בודד מול משרד הפנים, צריך, צריך לתת לזה ביטוי משפטי. אני חושבת שהביטוי המשפטי שניתן לזה, בדרך של התגלגלות פסיקתית של קניין חדש ושל עיון זכויות חוקתיות, הוא לא נכון, מכיוון שהוא לא עושה עבודה נקייה, מסודרת, של מציאת האיזון החדש, השונה, האחר, ולכן התוצאה היא תוצאה לא טובה. זה בהמשך הדברים שאמר אלי. לגבי פיקוח על, פיקוח על מחירים בכלל, או פיקוח על מוצרי חלב, יש, יש ועדת מחירים במשרד משרד האוצר, משרד הכלכלה, ששותפים במשרדי הממשלה הרלוונטיים. היכולת של הממשלה לפקח על מחירים נכון היא מצומצמת מאוד. הרבה בעיקר פערים במידע, תמיד למפוקח יש יותר מידע מאשר למפקח, גם כי בסופו של דבר הרבה פעמים המטרה מסומנת, וגם כשצריך להעלות תעריפים כי זה מה שנכון, הסיכוי שהשר יחתום על העלאת תעריפים הוא קלוש אם לא אפסי. משיקולים פוליטיים. כן, משיקולים נקרא להם פוליטיים ציבוריים. <אח> יש, בזה, יש בזה את ההיגיון הפנימי שלו. Um, ובסופו של דבר אנחנו יודעים שגם בית המשפט לא התערב בכלל בענייני פיקוח על התעריפים. העתירה uh, משנת 2011 של חברות הדלק uh, כתובה באופן כזה שברור שלחזור ל לבית המשפט בענייני פיקוח על תעריפים זה, זה דבר לא נכון. אז um, מה כן? בסוף פיקוח על מחירים uh, זה דבר שצריך להגיע אליו במקרה קיצון כשיש מונופול שפועל בתנאי אי תחרות. כאשר אין מונופול צריך להגביר את התחרות באמצעים תחרותיים. נותן דוגמה בתחום הדלק. היום יש מתודולוגיה של, של רשות ההגבלים העסקיים שמבקשת לקדם את התחרות בתחום תחנות הדלק במטרה להפחית את המחירים של ה-95 אוקטן. במקביל, באותה עת ממש, ועדת הפיקוח על מחירים מנהלת מעין מרוץ סמכויות באותו נושא ממש של קביעת המחיר, מחיר אוקטן 95, ומה צריך להיות המחיר של חברות הדלק. עכשיו, יש כאן מצד אחד הליך תחרותי שנועד להגד... להגביר את התחרות ויש כאן מצד אחד מצד השני הליך פיקוחי שנועד לקבוע מחיר עכשיו, החברות כאן משוטטות בין הרגולטורים, כאשר ברור בעיניי, מהבחינה העקרונית, שאם אפשר לפתח את התחרות ולהפחית את המחירים ואת יוקר המחיה באמצעות אמצעים תחרותיים, זה עדיף עשרת מנים על כל פיקוח על אבל זו, זו מציאות אידיאלית ומתוקנת, ואנחנו לא שם בהמון תחומים, אתם יודעים את זה מצוין. אז אני חושבת שאם בית המשפט העליון לא יכול לבחון את הנושא הזה מטערי... מתארים... אבל כמו שרלי אומר, למה, למה להגיע ישר לעליון? איפה אנחנו יכולים להתחיל קודם? באיזושהי ערכאה שתוכל לבחון את הדברים האלה לעומק יותר, שיש לה גם את הפניות, גם את הזמן, גם את המקצועיות לבחון את הדברים האלה. ככל שהיה ניתן אה, להקים ערכאה כמו שיש בארצות הברית שבדיונים דומים אתה לא מגיע מיד לבית המשפט העליון אלא מגיע לבית המשפט הפדרלי של הדיסקט של המחוז כך גם היה עדיף בישראל אם היה בית משפט מקצועי שלא מחליף את שיקול דעתו אבל בוחן את הדברים לעומק שלא בוחן רק את המעטפת גם את המהות זה היה הליך הרבה יותר יעיל הרבה יותר נכון מוביל לתוצאות טובות יותר אלי? אני חושב שכמו שאמרתי אחת הבעיות הגדולות שלנו הבעיה ההיסטורית שבג"צים מוגשים לבית המשפט העליון כערכאה הראשונה בית משפט עליון עמוס שאין לו שום דרך לשמוע ראיות ולהיכנס לדברים הסיבה של זה כידוע לכם היא היסטורית לחלוטין, בתקופת המנדט חששו הבריטים שחס וחלילה המקומיים יגישו עתירות נגד השלטון הבריטי וזה יישמע על ידי שופט חס וחלילה יהודי בבית המשפט המחוזי ולכן קבעו שעתירות נגד השלטון חייבות להישמע בבית המשפט העליון כי שם היה רוב בריטי תמיד בכל הרכב וחס וחלילה שום שופט יהודי לא יורה לממלכה איך לנהוג ולצערנו כמה שבעים שנה אחרי קום המדינה, המורשת הזאת עדיין נותרה, ואנחנו יכולים לקחת דוגמה אחת. יש כרגע את התביעה הייצוגית שעניינה מחירי הגז של מונופול תמר, כאשר הטענה היא שהמחירים הם גבוהים מדי ולמעשה צריכים להיות נמוכים בכחצי. בית המשפט המחוזי שומע את הבקשה הזאת, ואכן בית המשפט שריין מספר לא מבוטל של ימי דיונים. הופיעו כל המומחים שנתנו חוות דעת מאוד אלגנטיות ויפות ובחקירותיהם, כמו שיודעים אלה בינינו שמנוסים בבתי משפט, חלק מחוות הדעת האלה וחלק מנותניהם פורקו לחלוטין, התגלה שחלקם המומחיות שלהם בנושאים שקשורים לישראל מוטלת בספק גדול והתמונה משתנה מן הקצה לקצה, אני לא אומר שבהכרח משתנה לטובת תמר, אבל בוודאי בסופו של דבר היכולת שבית המשפט להכריע מבוססת על בחינה ושקילה אמיתית של הדברים. וכמו שאנחנו יודעים בתי משפט לא מבוהלים כשאומרים להם עניין כלכלי או עניין מדעי, כאשר מסבירים להם, כאשר מופיעים עדים, בתי משפט נותנים פסקי דין מאוד ארוכים, מאוד מפורטים ומאוד אינטליגנטים הייתי אומר גם בשאלות כלכליות ומדעיות. לכן הבעיה הגדולה שלנו בפיקוח היום על רגולציה, בפיקוח על עניינים כלכליים ועסקיים, היא כאשר הדבר מגיע לאותם בתי משפט שאין להם את הזמן ואולי גם לא את העניין להיכנס לעובי הקורה. הדרך עוד ארוכה. עורכת הדין נגה רובינשטיין, דוקטור אלי לשם. תודה רבה לשניכם. תודה לכם.